אהלן, היום נכין מנה מיוחדת וטעימה, חזה עוף ברוטב קארי וירקות. בואו נתחיל. אני מתחיל עם התוספת. התוספת שלנו זה תפוחי אדמה. אנחנו ניקח תפוח אדמה, כל חצי אנחנו פורסים לשלוש. אני מכניס לסיר ומעלה את זה על האש עד שהתפוח אדמה יתרכך. מעט מלח. בינתיים נתחיל את החזה עוף עם הרוטב. אני מעלה מחבת על האש, מעט שמן, אני פורס בצל ומעלה אותו על האש. אני מוסיף עלי דפנה, מגרד בערך כפית ג'ינג'ר, שן שום ומוסיף לבפנים. סלרי, אני פורס אותו דק דק. אני לוקח קישור, מוריד לו את הקצוות ולוקח שתי חתיכות מהצד, אני פורס אותם דק דק ומעלה על האש. חצי עגבנייה ופורס אותה לקוביות. אני ממשיך ומוסיף צ'ילי טרי חריף, מעט פלפל שחור, מעט מלח, ואנחנו עוברים לחזה עוף. אני לוקח חזה עוף נקי ואני פורס אותו באלכסון כמה שיותר דק. אני מעביר למחבת. אני מוסיף אפונה ירוקה, כף של קארי, מעט מיץ לימון וחצי כוס חלב קוקוס. פורס צרור כוסברה. כפית של סוכר חום, ועם קולפן אני מכניס פנימה קצת רצועות של גזר. כפית של צ'ילי מתוק, ואני מערבב הכל וכבה את האש. בינתיים התפוחי האדמה שלנו התרככו, אנחנו מדליקים מחבת, שמים מעט שמן בפנים, מסננים את התפוחי האדמה. אחרי שהמחבת שלנו חמה, אני מוסיף פנימה את תפוחי האדמה. ומוסיף מעט פלפל ומעט מלח. אני מעביר אותם לנייר סופג. זה הכל, המנה שלנו מוכנה. אנחנו מוציאים צלחת ומתחילים לצלחת. אני מניח תפוחי אדמה, לוקח את הקארי שלנו. ניתן להגיש את המנה הזו עם אורז לבן או עם פירה. אני העדפתי תפוח אדמה הפעם, מעט כוסברה. זה הכל, בתיאבון.